לאן הלכת אתמול? לליאור. איזה מין בוס זה שקורא לפקידות שלו באמצע הלילה. לא נראה לי שהוא יודע איך מנהלים עסק הבחור הזה. הוא יודע יותר טוב ממך. כן, לא, תחי באשליות שלך, בפנטזיות שלך. הוא בטח גם ככה לא שם עלייך. אז רק שתדע שליאור היה פה אתמול בערב, והתנשקנו. מצד אחד זה מתנ"ס ויש שם ילדים, והם בטח לא יאהבו שהם מביאים להם מישהי שנראית כמו פרחה. מצד שני, זה גבר זה שמראיין אותך והוא מת שתבוא לו איזשהו פרחה. אוי ליאם, מוכנה? כבר. וואה, את נראית פיצוץ? למרות שאת יודעת מה, תרשי לי רגע. וואלה, ככה תעשי עליו רושם הרבה יותר טוב. יש לך קצת כסף? מה, למה? כי חשבתי שגם ככה אין לי חצאיות בארון, ואני רוצה חצאית חדשה, וראיתי בקניון חצאית, אז... וכמה היא עולה? 300 שקל. אשתי לי בריאה. אחי, אני לא רוצה לשמוע ממך עכשיו 2 תודה. ליאור, נמאס לי שאתה לא מתייחס אליי בכלל, אתה לא מדבר אליי בכלל, נמאס. אני מדבר איתך, מה את רוצה? אני לא מתכוונת רק בענייני עבודה, תתייחס אליי. טוב, אורית, לא עכשיו, אני באמצע עבודה, את רואה מה הולך פה היום, נכון? תראה, ליאור. אני רציתי לעשות את זה באווירה קסומה באירופה, אבל את מכריחה אותי לעשות את זה כאן. גולון, אם זה חוש הומור, אני ממש לא מבינה את הבדיחה הזאת, באמת. עדן, אני אוהב אותך. אני רוצה לשאול אותך אם את מסכימה להתחתן איתי. נו, מאיפה השטויות האלה עכשיו, גולן? מה זה השטויות האלה? עדן, תסתכלי לי בעיניים. למרות שאני מחייך, אני רציני. גולן, מאיפה זה בא פתאום? האמת, זה התחיל ביום שאת אספת דירה שלך, ובאת לישון אצלי באותו לילה. הלו, אני כולה באתי אליך לישון כמה לילות, וסתם קייפנו, לא היה שום דבר רציני. בסדר, ברגע שאת חזרת לדירה שלך, אני פתאום הרגשתי כמה אני אוהב אותך, כמה את חסרה לי, כמה אני רוצה להיות איתך. כמו שאני מכירה אותך, זה יעבור לך מהר מאוד הלבד הזה. עדן, אני השתניתי. אני לא אותו אחד שחי בשביל הרגע, כאילו אין כלום מחר. לא אותו אחד שפספס את החוזה הקלטות כמעט, רק בגלל שזה הפריע לו לחיות את הרגע. גולן הוא היה, ואיננו. גולן, כמה פעמים שמעתי ממך הצהרות על מיליון דברים. אתה אחרי שעה לא זוכר על מה דיברת בכלל. ומאז, כן, אני לקחתי הלוואה מהבנק, נכנסתי להתחייבות, קניתי את הפאב, נכון או לא נכון? עדן, התאהבתי מכל השטויות. ברצינות, נו, אין לי כוח לשטויות ומשחקים. אני רוצה להתחייב ומוכן להתחייב. ואני אוהב אותך. ואני רוצה להתחתן איתך. את לא חייבת לתת לי תשובה עכשיו, עזבי. בואי נלך אליי הביתה, נשב על זה, נדבר. תחשבי על זה בדרך. היית יכול לשאול אותי מההתחלה אם אני יכולה לבוא ולחמם לך את המיטה הקרה שלך, גולן. בשביל מה אתה הולך מבזבז כסף על טבעות? לך תקנה סדין חשמלי, יותר טוב. אני עוצמת את עיניי ושוב חולמת, ומתוכי עולה אותה תמונה. לאט נוגעת בפנים ושוב נושמת, האהבה מעבר לפינה. החלומות שלי פורסים עכשיו כנפיים, כמו פרפרי הלילה המואר. כל העולם שוב משתנה מול העיניים, ורק הלב כואב כמו בעבר. אני מפריעה? כן, אני עסוק עכשיו. מתי יהיה לך זמן בשבילי? לא יודע, אני צריכה ללכת. מחר יהיה לך זמן בשבילי? לא יודע, דברי עם זיווה. אני צריכה לקבוע עם המזכירה הזמן איתך?
אורית, היומן לא אצלי, מה את רוצה? אז אם לאדוני אין זמן בכלל, אתה יכול שנייה לדבר על מה שקרה שלשום בלילה? אורית, לא עכשיו. כן, עכשיו. שלום. בואי, תתחיל לשמוע את השיר הזה. קום, תתלבש, הולכים. לאן? הולכים לעשות שופינג? חכה. גרס באדיבות עם דניאל. יאללה, קום. מה נראה לך, שיש איזה חנות בקניון שמוכרת סתם ככה גרס? למה אם הייתה כזאת כבר מזמן הייתי עובד שם. אז מה צריכים לעשות? צריך לשלוח SMS לדילר שלי. למי? לסוחר שלי. בעיה שהוא צריך לבוא לפה, וזה מסוכן קצת. למה תפסתי את אבא שלי בזמן האחרון יותר מדי מרחרח פה. עשה כאילו הוא חיפש משהו, כאילו איבד משהו, אבל מסריח לי כל העסק הזה. אז אולי עדיף שתגיד איך אמרת קוראים לזה? דילר. הדילר שלך שלא יבוא לכאן. תשמעי, זה סיכון, אבל הוא יכול לבוא אלייך. לא אכפת לי, כל עוד הוא יביא את החומר. בסדר, טוב, שנייה. ליאור, שנינו נקלענו למצב קצת לא נעים, אני מודעת לזה. אורית, אני לא מרגיש שום אי נעימות. כן, בגלל זה התעלמת ממני כל אתמול. באמת. אורית, זאת סביבת עבודה פה, אני בא קודם כל לעבוד כאן. זה לא אומר שאתה צריך לא להתייחס אליי. אורית, מה את רוצה? קרה משהו שלשום אצלי בדירה. אתה אומר שזה כלום, אבל אני לא איזה מכונה שיכולה לכבות את עצמה לפי דרישת קהל. אורית, תקשיבי, את אישה מקסימה, אבל את נשואה, אוקיי? ולי יש חברה שאני מאוד, מאוד, מאוד אוהב אותה. זה לא יעבוד. אני לא מחפשת שזה יעבוד, ליאור. אני רק משתפת אותך בתחושות שלי, אוקיי? אורית, יש לך ציפיות ממני. ואני חייב להבהיר לך שהן לא הולכות להתממש. ואני לא יודע איך אנחנו נוכל להמשיך לעבוד ככה. אנחנו נוכל להמשיך לעבוד, בתנאי שתתייחס אליי בצורה הוגנת ושוות ערך כמו לכל שאר העובדים. אין לי שום בעיה עם זה. דיל? דיל. טוב, לך. אם תמשיך לנקות ככה, בסוף תעשה חור בבר. אם את באת לתחרות סטנדאפ, אז איחרת כי זה היה אתמול ואני ניצחתי. ואם באת לשתות, אז הקדמת. תבואי עוד 3 שעות, עדן. גולן, אני באתי להתנצל על אתמול. אני מצטערת שפגעתי בך. מצטערת? את יודעת כמה זמן וכמה אומץ הייתי צריך בשביל לבוא ולהגיד לך את מה שאמרתי? אני מתארת לעצמי. לא, את לא. אחרת לא היית מתנהגת ככה. אני באתי אלייך הכי נטו שיכול להיות. פתחתי בפנייך את הכל. ואת מתנהגת עליי כמו לאיזה כלב שנדבק לך לרגל ואת לא יכולה לנער אותו. תקשיב לי רגע. נישואים זה הקשר הכי רציני ומחייב שיכול להיות בין שני אנשים. אפילו יותר משמעותי ממשפחה. מה ההבדל? שניהם זה לכל החיים, שניהם זה לטוב ולרע. יש הבדל עצום. משפחה אתה לא בוחר, אתה נולד לתוכה. ונישואים זו בחירה. בחירה של שני אנשים שרוצים לחיות ביחד. וזה חייב לבוא ממקום של מחויבות עמוקה ורצינות. עדן, אני הכי רציני והכי מחויב שיכולתי להיות אי פעם. אתה בטוח שהוא מביא אבל שהוא צריך להביא אליי את הגרס הביתה? תגידי לי, מה קרה לך? את יותר לחוצה על זה ממני. לא יודעת, אני מפחדת שמשהו לא יסתדר, לא יודעת. הוא הבין, אל תדאגי. אתה בטוח? דוגג, הוא יבוא ידפוק אצל השכנים שלה. די! את יודעת שלפני שפגשתי אותך, אז לא חשבתי שאני יכול לאהוב מישהי ככה. אל תדאג, זה יעבור לך. זה לא יעבור לי. תסתכל את ההורים שלי. בדיוק, זה מה שהם אמרו כל הזמן אחד לשני. ואתה רואה מה נהיה היום? את יודעת מה הבעיה פה? מה? אני לא אבא שלך ואני לא מישהו אחר. אני אוהב אותך. אתה מתוק, אייל. מתוק, אני לא רוצה להיות מתוק. אני רוצה שתאהבי אותי כמו שאני אוהב אותך. אייל. תפסיק להיות כבד, טוב? יכול להיות שבהשוואה לחיים הפוריים שלך אתה באמת קצת רציני עכשיו, אבל אם אנחנו מייחסים לזה את הרצינות של נישואים, גולן, אתה רחוק מזה מאוד. מאיפה את יודעת? תגידי, מה את מסתובבת עם איזה מד רצינות שתוקעת אותו באנשים?
גולן, אני ישנתי אצלך כמה ימים בדירה, היה נחמד, ורק עזבתי ואתה כבר מגיע ומציע לי נישואים. כמה רציני זה כבר יכול להיות? אז הייתי ספונטני קצת, מה קרה? מה? ואם אני לא טועה, את עשית את אותו דבר בדיוק? לליאור? אוי נו, אל תשווה. אני עם ליאור חייתי 2. אתה היית עם אלונה, היית עם יונת, היית עם אליאן, היית איתי פעמיים. וזה עוד בלי כל ההתפרפרויות שהיו לך לפני, אחרי ותוך כדי. אבל עובדה שאני מציע נישואים רק לאחת. זו את. גולן, אתה מקסים, ואני אוהבת אותך מאוד. אבל אני לא חושבת שזו סיבה מספיק טובה להציע לי נישואים, בגלל שהיית לבד כמה לילות. אני מצטערת, אני נאלצת לסרב לך. ובאמת, סליחה שאני אומרת את זה ככה. כן, איפה אתם יושבים? בלשכת גיוס, כן, אני אבוא לחתום. לא, אני רוצה להתחרט, בטוח. תודה, שיהיה לך אחלה של יום. תודה, ביי. היי מותק. היי, את זוכרת שביקשתי בקשה להקדמת הגיוס? כדי שאני אוכל לקבל תעודת ספורטאי מצטיין? כן. אז זהו, הם התקשרו אליי עכשיו, הם הציעו לי כאילו להתגייס 3 שבועות לטירונות קלה כזאת. ומה אמרת להם? שברור. אבל איך זה קשור להקדמת הגיוס? כי אני צריך את הטירונות הזאת, והמחזור באו רק עוד חצי שנה. את לא קולטת שהצלחנו כל הטפסים והחתימה המזויפת, הכל. היי, אני לא רוצה שתתגייס. אל תדאגי, הם שימו אותי קרוב לבית, נו, בגלל האימונים והמשחקים בשבת. אז מה? אתה תהיה חייל מעוד 3 שבועות? ברור. אני שונאת מדים. אני מוכן להתפשט בחופשה. אז טוב, אני מוכנה לקבל את זה. אני מוכנה שתתגייס. אני כבר מתחילה לרשום לך גלויות. לחייל הכי מתוק בצה"ל. אמא. היי. את הגעת מוקדם, לא? כן, אני כל השבוע עבדתי כוח קשה, רציתי לאכול ארוחת ערב בבית. חבל שלא אמרת לי. אני מפריעה לך? לא, ממש לא, אבל אני פשוט קבעתי עם אנשים. אז טוב, אז אנשים יכולים לאכול איתנו. לא, אני לא רבע. תודה. את כועסת על משהו? לא, למה שאני אכעס? אני לא יודעת, כי מאז שנודע לך הסיפור עם אמנון, את לא ממש אמרת שום דבר. כי מה שאני מרגישה זה לא רלוונטי, בסדר? זה ועוד איך רלוונטי. אם יש לך בעיה עם משהו שאני עושה, אני הייתי רוצה לדעת מזה. אבא בגד בך. יש לך את כל הלגיטימציה לעשות מה שבא לך. טוב, אני בחדר. שירלי, בבקשה תגידי לי מה את מרגישה. רוצה שאני אגיד לך מה אני מרגישה? כן. אני לא אוהבת את אמנון. בסדר? אני יודעת שאבא היה לא בסדר. אבל... תסתכלי, כולם עזבו את הבית. אני לא מצדיקה את אבא, שלא תחשבי, כן? ואת התחלת ללכת עם אנשים אחרים וזה... את יודעת שזה לא בדיוק ככה. את יודעת את זה, נכון? חוץ מזה, מה שיש ביני ובין אמנון לא קשור בשום צורה, לא אלייך ולא לאבא שלך. וזה מה שניסיתי להגיד לך בתחילת השיחה, ואת לא מוכנה לשמוע. כן. אפשר לעזור לך? באתי לשירלי? באת לשירלי? מה העניינים? אתה רוצה לשתות משהו? לא, תודה. טוב, אז בואו נלך לחדר. תנחש מי רכז את החוגים החדשה במועדון שלך. מה, הם בחרו מישהי אחרת? אני לא מאמין. כן. בי. והיא משכורת לא רעה בכלל, ואם אני אוכיח את עצמי, אז יש סיכוי מאוד מאוד טוב להעלאה. ידעתי שתצליחי. האמת היא שזה הרוב בזכות פיני והקשרים שלו. הוא הגיע היום לרעיון עבודה שלי, והוא שכנע את כולם שאני הכי מדהימה בעולם. מה, זה מה שהוא אמר עלייך? כן, איזה מקסים הוא, אה? איזה מרץ, היית צריך לראות אותו, משהו. האמת היא, אנחנו חייבים לעודד אותו. הוא ממש מסכן עם כל המצב הזה עכשיו. החיים שלו בסדר גמור, במיוחד בדירה הזאת. אשתו זרקה אותו מהבית והיא לא נותנת לו לראות את הילדים שלו, על מה אתה מדבר? כמו שאני יודע, אז הוא רואה אותם. אז אתה כנראה לא יודע. אשתו בקטע הזה פנאטית בטירוף. היא לא מוותרת לו, היא לא נותנת לו לראות את הילדים שלו. הוא ממש מסכן. אין שום בעיה, אני מגיע ממש תוך חצי שעה, כן. החוזה של המגרש אצלי. לא, אתה לא איבדת אותו אצלי, אני כבר מגיע. אני כבר יוצא, ביי. רוצה שאני אקח אותך לשדה התעופה כי אני בדרך החוצה. לא. יכול להקפיץ אותך. לא, תודה. אני הזמנתי כבר מונית, אני אולי אעשה אפילו עם ליאור. אוקיי. יש משהו שעוד אני יכול לעזור לך, שאת צריכה משהו לפני שאני הולך? כן.
רציתי להגיד תודה שהערכת אותי בבית, והשארתי פה מעטפה עם צ'ק, חשבון מים וחשמל. טוב, באמת, נו, זה מעליב, אני מבקש ממך, תקחי את זה. אני רוצה להשאיר הכל מאחוריי בצורה נקייה, לא רוצה שיהיו חייבים לי, ואני לא רוצה להיות חייבת לאף אחד. בסדר גמור, אוקיי. טוב, שתהיה לך טיסה נעימה. תודה. אני מקווה שתשלחי אימייל שהגעת ושהכל בסדר, אוקיי? אמנון, רק עוד דבר אחד. אני מצטערת אם פגעתי בך ובליאור. אני יודעת שחשבת שאולי באתי לסכסך ביניכם, אבל טעית. אני בסך הכל רציתי שליאור יהיה מאושר. ובמחשבה שנייה אני חושבת שאולי עשינו טעות שלא סיפרנו לו את האמת. עזבי את זה. לא, אני לא יכולה לעזוב את זה. תראה כמה זה טיפשי. כל הריבים והמתח שהיה בינינו, זה מיותר, במקום לתקן את השטות הזאת. למה את מעלה את זה שוב? וזאת לא שטות. זאת לא שטות, מתי תכניסי לך את זה לראש? אני יודעת. זאת לא שטות. ודאי. ואני מבקש ממך, אל תתפתי לספר את זה לליאור. דקה לפני שאת עולה על המטוס, וגם לא בטלפון, רק כשאתי באמריקה. בסדר, אל תתעצבן. כי זה ברור לך שזה לא טוב אם ליאור ידע שניסית להתאבד ושניסית להרוג אותו יחד איתך. אמא שלך יודעת משהו? היא לא יודעת כלום. תסגור את הדלת. לא מתאים לי הקטע הזה. לא, היא באמת, היא לא הייתה אמורה להיות פה, אני נשבעת לך. זה טעות פשוט. היית צריכה להזהיר אותי, אבל לא לחשוב. אני יודעת את זה. אני אנעל פה. בכל מקרה היא לא נכנסת בלי לדפוק. אז כמה זמן את ככה בישונים? כמה שבועות בערך. יש לי גם כדורים, את יודעת. כדורים. את כמה את? בואו נסיים עם החקירה הזאת ונעבור לעניין עצמו, אוקיי? טוב, כמה? מה כמה? כמה את רוצה? ב-300 שקל. יש לי כאן משהו, הגיע אתמול מאמסטרדם. עכשיו דה בסט, מחשמל. אפשר להפות את זה עם עוגיות. חבל לך. זה נשמע כמו איזה סרט של טרנטינו. כמה זה? 300 שקל. 300? רשום לך חשבונית? לא צריך. צוחקים איתה. אוקיי. בוא, אני אלווה אותך. ערב טוב. את יודעת שיש דבר כזה שקוראים לו פעמון. פעמון זה מין מתקן כזה שלוחצים עם האצבע, הוא משמיע צלצול, ואז יש לך את האפשרות לדעת אם מישהו בבית או לא, ואם מישהו בבית הוא מזמין אותך להיכנס. זה הליך כזה, ידוע. שמעת עליו פעם? לא היה לי מושג שאתם תהיו פה. אני יודע, כן, נכון. בעצם הפתענו אותך שאנחנו פה, כן, אני יודע. הרי בעצם את רגילה להיכנס דרך החלון, לא דרך הדלת, אוקיי. אמנון, חייך, אתה לא רואה שהיא נבוכה. שנייה, קרן, בואי הנה. שמעת משהו? הרגע באתי. כן. זה חשוב. אוקיי, שמעתי. מה שמעת? את הסוד שאתם מסתירים מליאור. טוב, אני מזהיר אותך. אני מזהיר אותך, קרן. את לא מספרת לליאור מילה. זה ברור? כן, את חייבת לי. לא הסגרתי אותך למשטרה. זוכרת. טוב, אני חייב לזוז. תודה רבה. כן, בשקט. שירלוש. ומי הבחור? סתם ידיד שלי. ידיד שלך? כן. וואו. זה טעם יש לך? הוא לא נראה בדיוק באזור הגיל שלך. הנה, את זוכרת מה סיכמנו שאני לא אתערב לך לגבי אמנון?
אז אותו דבר לגביי, בסדר? קודם כל, אנחנו לא בדיוק באותו מצב, אוקיי? אין שוויון. וב' הוא פשוט נראה קצת... מה, הכרת אותו דרך אייל בטח? לא, הוא בגיל שלי, בשכבה שלי פשוט נשאר 10 כיתות. מצחיקה, נכון? משהו, הומור. את הכנת את זה? מה נראה לך? קרן... קרן, את חייבת להבין שאני לא באמת התכוונתי להרוג או לפגוע בליאור. אני הייתי אז במצב מאוד קשה, מעורער מבחינה נפשית. קוראים לזה דיכאון אחרי לידה. והיו לי כל מיני התפרצויות לא מוסברות. באחת הפעמים אני נשארתי לבד בבית וניסיתי להתאבד. ולקחת איתי יחד את ליאור. אני רוצה שתדעי שאני מאוד מתביישת בזה. אני לא חושבת שאני אי פעם מוכן לסלוח לעצמי על זה. אז בגלל זה נסעת? כי התביישת? אמנון הציב בפני 2 ברירות. או שאני עוזבת את הארץ ולא חוזרת אליה יותר, או שהוא מסגיר אותי לרשויות. ואני העדפתי לעזוב, כי הרגשתי אז שאני לא ראויה להיות אימא. והעונש בגלות הגיע לי. אבל את לא עשית את זה בכוונה. זה כן, זאת אשמתי. זאת אשמתי, אני הייתי אמורה להיות אימא ששומרת על הילד שלה, ולא מנסה לפגוע בו. תקני אותי אם אני טועה, נעמה, אבל בן אדם שהמצב הנפשי שלו מעורער זה לא מישהו שלא מודע ולא אחראי למה שהוא עושה? מה זה משנה? זה היה. בטח שזה משנה. נעמה, ליאור בדרך לכאן. את חייבת להגיד לו את זה לפני שאת עולה על המטוס. אני לא יכולה, זה ישבור אותו. לא יותר ממשהו שבור עד עכשיו. תאמיני לי. אתה הולך להיפרד מאמא שלך? כן. תגיד, למה זה בכלל? למה מה? למה היא נוסעת? תשאלי אותה. אני ניסיתי לשכנע אותה כבר להישאר, היא לא רוצה. אני לא מרגיש נוח פה עם אבא שלי, וגם כל הסוד הזה שהיא לא מספרת לי. קיצור, יש הרבה בלגן במשפחת ויו. אתה לא יש ששומרים לך סודה? לא. קשה לי עם זה מאוד. כי אתה מתעקש לחשוב שהעולם מושלם ונקי, ואין בו אנשים צבועים, ואין בו לחלוכים, שכולם אוהבים את כולם. אבל המציאות היא לא כזאת, ליאור. תאמיני לי שאני מבין את זה כבר. וזאת לא אשמתך. זאת לא אשמתך שהעולם הוא מקום לא הוגן. אתה פשוט רגיש מדי. אני מנסה להשתנות. לא התכוונתי לזה. תתעודד, תתחזק. אתה בריא, אתה מצליח, אתה מוכשר, אתה עושה דברים, יש לך הכל בחיים. לך תיפרד מאמא שלך כמו שצריך, ותמשיך. ביי, מותק. תודה, מותק. נעמה, את חייבת לספר את זה לליאור. את חייבת לו את זה. ואני בטוחה שאחרי שהוא ישמע את מה שיש לך להגיד, הוא יסלח לך. כן, ממש. כן, זה קרה לפני 20 שנה. את היית חולה, את לא יודעת בדיוק מה את עושה. הוא מספיק רגיש בשביל להבין את זה. אולי את צודקת, אבל אני לא מסוגלת. את חייבת. לפני שאת עולה על המטוס, זו ההזדמנות האחרונה שלך לסגור את הסיפור הזה אחת ולתמיד. אחרת הסימן שאלה הזה ירדוף אותך ואותו כל החיים. היי. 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 נו, הכל ארוס? כן. כן. אפילו עברתי על הפספורטים כמה פעמים כדי
לראות שאני לא שוכחת שום דבר. את נוחתת נחיתת ביניים בבריסל בסוף? כן. אוקיי. ליאור, לאמא שלך יש משהו לספר לך. עוד יום נעים במשרד של ליאור? תרד ממני, יקי. טוב, אני רוצה לדעת אם רק התנשקתם הפעם, או שזה הגיע קצת יותר רחוק. תגידי, החברה שלו יודעת שאתם בכאלה קשרים טובים? אתה השכבת חצי עיר, מה אתה נכנס בגלל חצי נשיקה? וואלה, את יודעת מה, צודקת, באמת. זה לא ענייני, אני בסך הכל בעלך. למה לא? תלכי, תהיי עם המאהב שלך עד אמצע הלילה, בזמן שהבן שלך מוזנח פה לבד בבית. הוא לא מוזנח, יש לו אבא מסור. כן, הוא גם יודע שעל אמא שלו הוא לא יכול לסמוך מאז שהיא שכחה אותו לבד בגן. אם לא היית מנסה להשכיב את החיילות שלך, אז אולי הם לא היו מאשימות אותך בניסיון לאונס, ואז אולי גם לא היית עומד למשפט, ואז בטח ובטח שלא הייתי שוכחת את הבן שלי. אני לא אתן לך להאשים אותי גם בזה. ואני לא אתן לך לגלגל עליי את כל מה שקורה בבית הזה. פעם אחת בחיים שלך היית צריך לחשוב עם הראש, ולא לרוץ עם המכנסיים למטה, ולסבך את כולנו בבושה הזאת. אורית, תעזבי אותנו, הילד שלנו חטף טראומה בגלל העניין הזה, לא הפסיק לדבר על זה כל היום. כן? מה הוא אמר? כל הזמן פחד שאנחנו לא נבוא לקחת אותו גם הפעם. את יודעת מה זה חרדת נטישה לילד בגיל הזה? זה משהו שיכול ללוות אותו כל החיים. אתה צודק. אולי כדאי שאני אבוא לקחת אותו בשבוע הקרוב מהגן. זה יכול להרגיע אותו קצת לפחות. די, הנזק כבר נעשה. חוץ מזה, איפה אני יכול לדעת שלא תשכחי אותו עוד פעם? אני לא אשכח. מזל שאמא שלך בחו"ל, אם היא הייתה פה, הייתה כבר עוברת לגור איתנו. היא לא הייתה עושה כלום כי לא קרה כלום. עדיין. למה אתה מתכוון? לא משנה, לא חשוב. לא, אני רוצה לדעת בדיוק למה אתה מתכוון. ליאור, אני עזבתי אותך כי אבא שלך שם לי אולטימטום. הוא אמר שאם אני לא אעזוב אותך, הוא יזכיר אותי למשטרה. הוא חייב אותי לעזוב אותך ולא לחזור אליך לעולם. להסגיר אותך למשטרה? מה זאת אומרת? אחרי שאתה נולדת, אני הייתי במצב נפשי מאוד קשה. הרופאים קוראים לזה דיכאון אחרי לידה. זה התבטא בהתפרצויות כלפי אבא שלך וגם כלפיך. אני יודע, אני אפילו זוכר חלק מהדברים. זה לא היו סתם התפרצויות. אני כבר לא כל כך זוכרת. אבל רק בכיתי הרבה מאוד. בימים שלא רציתי לחיות. המצב שלי מאוד הידרדר. וכשאבא שלך הבין את זה, זה כבר היה כמעט מאוחר מדי. מה זאת אומרת מאוחר מדי? תגידי, את חשבת מה יקרה אם בגלל איזה שטות שתקועה לך בראש שתשכחי אותו באוטו, נגיד עם חלונות סגורים? הוא יכול למות מכזה דבר. אתה לא תפסיק לדקור אותי עד שאני לא אדמם לך מול הפנים, נכון? אני עשיתי טעות, אני מודה. היא בלתי נסלחת הטעות הזאת, אבל אתה הבן אדם האחרון בעולם שיכול להטיף לי מוסר על משהו. אל תפילי את זה עליי. אתה עושה את זה רק כי ככה אתה יכול להוציא אותי הרעה בינינו, ואתה תהיה מין קדוש מעונה כזה שלא עושה רע לאף אחד אף פעם. לא, אני עושה את זה כדי שתרגישי איך זה ששופטים אותך על משהו שאתה לא אשם בו בכלל. אז נגמר השיעור, אני משוחררת, כי אני מתחילה להיות קצת עייפה. לא, לא נגמר השיעור, אני צריך גם כסף לעורך דין, זה הולך לעלות הרבה מאוד כסף המשפט הזה. אתה חייל, הצבא מממן לך עורך דין, לא? בסדר, אבל אני רוצה לצאת זכאי, אני לא צריך שזה עורך דין צעיר של צה"ל יתגלח על הזקן שלי. טוב, עורך דין פרטי זה הרבה כסף וכסף שאין לנו. בסדר, אז נשבור תוכנית חיסכון. אנחנו לא הולכים לשבור שום תוכנית חיסכון, שיהיה לך ברור כבר מעכשיו. יום אחד כבר לא יכולתי. אז סגרתי אותי ואותך בבית. הכל נראה לי חסר תכלית. אז הפעלתי את הגז.
לקחתי אותך איתי. רציתי למות יחד איתך. ואז אבא שלך הגיע. והריח ריח של גז ופרץ פנימה. ופתח את החלונות וקיבע את הגז. הוא מצא את שנינו מחובקים, חסרי הכרה. אם הוא היה מאחר 3 דקות, היינו מתים. אבא שלך דרש ממני לעזוב את הארץ תוך יום. ואני העדפתי לברוח. מה חוגגים? בן אדם מתקבל לתרבות של ספורטאים מצטיינים. הולכים לשים עליו מדים, סוף כל סוף יעשו ממנו בן אדם. גולן, אפשר דקה איתך? אני רוצה להתייעץ איתך משהו אישי? זה לא כל כך מתאים, שירלי נמצאת בבית. אז מה? היא יודעת שקורה בינינו משהו ואני... זה מפריע לה. מה את רוצה להגיד לי? טאדאם. עופר היה אצלך. כן, הוא היה אצלי. הוא בחור ממש נחמד, האמת. הוא מתחיל לדבר איתי על כדורים. אל תדברי על זה אפילו, אוקיי? גם אל תראי לו שהטרף כאן, למה הוא מנסה למכור לך הכל. לא, אל תדאג, אני שיחקתי אותה קשוחה וזה. וואי, אבל כל הדרך לכאן, אני הייתי בטוחה כאילו המשטרה עוקבת אחריי כזה, ועוד שנייה הולכת לעשות עליי חיפוש, היה ממש מפחיד. טוב, תגלגל לנו משהו. עליזה לקוחה ישבה לי על הווריד, לא רוצה ללכת הביתה. הבת שלה ביטלה את החתונה, ואחרי שכבר הצבתי לה שמלה והיא שילמה. למה? החבר שלה ברח. החליט שהוא לא מוכן להתחייב. אני כבר שנים מנסה להבין את הביטוי מילה של גבר. תגידי לי, את פגשת פעם גבר שיש לו מילה?